אוקיי, 20.3. One forty-two. 10 kg, 125, 10 kgs, 25 kgs, and another 25 on the other side, and again 25, 125, 10. And another 25. Okay. And rock collars, of course. Of course. Of course. Twenty kilo. 125. And now. This is 5 parts of This is 150. This is one more 150. Tanzuz. This is one more. מדויק? כן. This is the third force gap. And this is the last one. Ben Castro is listening. Of course. Of course. And 7.5 meters in total to each way. This is my lap. איפה המחצובה? אתה רוצה שהיא תצלם? אה, תצלם. קחי לך כיסא. אבל על כמה, לא הבנתי על כמה, על כמה הקאונטר. רגע, זה לרוחב או לאורך? לא משנה. כמה קאונטר? 3 נתאר. זה שינית אותו? 3. אז אני אגיד לך מתי להפעיל. סבבה. צריכה לראות אותו. בואי תשבי פה. לא. זה לא משנה, שבי פה. לא משנה, אני אעמוד, זה לא יהיה כזה ארוך. הבעיה שצריך שיהיה גם תמות וגם אותו בחלק. זה לא, אני... יש? 10 שניות, כשאני אומר 4 את מפעילה. 5, 4. אני רגע, אני... 5 שניות,
ארבע, שלוש, שתיים, אחת, בבקשה, היה, זה רק שלוש. אחד, שתיים, אחת. יופי, בסדר, סבלנות. חמש עשרה. אלף לא טובים. תעדיין, בזמן בסדר גמור. אחת, חמש עשרה. אחת, שתיים, שלוש. תחליף לו את המשקולות בינתיים. המשקולות. חמש. מה היה עוד ארבע ואתה מסיים. יאללה, עוד ארבע חזרות. חמש דקות בדיוק עברו. ארבע דקות לסוף פעמים. יופי זמן. בוריס, כמה הוא? חמש? חמש.
חמש או? ארבע. ארבע, עשה ארבע. ארבע, קדימה. ארבע חזרות, קדימה. אבל איך כבר? אחד, שתיים. אחד, שש. יאללה, יאללה. קדימה. כנס לשתיים. 18. איי איי. נו. 19. כנה, נו, בי הפסקות, אין לך זמן, יאללה. מה יש לך להגיד? היה.